שלום, אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה לי בילדותי עם אבא, הרב אליהו עליו השלום. סיפור שהיה אחרי ששחררו את חברון ואת ירושלים ואת שכם ואת בית לחם. אבא לקח אותי ואת אחי, שני ילדים קטנים, לראות, להכיר את המקומות האלה. היינו בני 10 בערך. ואנחנו מגיעים למערת המכפלה. בוא נאמר, פעם ראשונה בחיים הייתי במערת המכפלה, לא כל כך הבנתי מה קורה שם. בוא נאמר, אני לא זוכר משהו, לא כל כך חרוט לי בראש. הכותל אני זוכר, קבר רחל אני זוכר, שם פחות. וכנראה אבא קלט את העניין הזה, ורצה להמחיש לנו משהו, אז אמר, בוא אני אראה לכם כמה מקומות יפים בחברון. לקחנו את הטייל, אפשר אז לטייל בחברון, עוד לא פרץ השלום, היה הכל בטוח, לא היה מסוכן. והגענו למעיין אברהם, ליד מעיין אברהם יש עצי זית עתיקים, ענקיים. הוא מסתכל על העצים, אומר לנו, דעו לכם, כשאני הייתי ילד, אמרו לנו שאת העצים האלה נטע אברהם אבינו, אולי שרה, הם תקופת האבות, לפני כ-4,000 שנה. זה נשמע ככה מרתק לראות עץ בין 4,000. ואנחנו מסתכלים על העצים ובוחנים אותם, ואז הוא אומר לנו, אולי אברהם אכל מהזיתים האלה, אולי שרה עשתה מהם שמן, הדליקה נרות שבת. פתאום הדיון שלנו ככה מתחיל להפליג על אברהם ושרה, שיש להם אויל, היו בחברון, ואוכלים מהעץ זית הזה שאנחנו כעת נוגעים בו. זה כל כך קרוב אלינו. ואז הרב שואל אותנו שאלה, ששאל אותנו לפני למעלה מ-50 שנה, אבל אני עד היום זוכר אותה. אולי גם אתם תזכרו אותה כל כך הרבה זמן. הוא שאל, בן כמה העץ הזה? אמרנו לו, 4,000. ואז הוא אומר, והענף הזה מצביע על אחד הענפים, בן כמה הוא? אמרנו לו, אולי בן 1,000, אולי 2,000. מצביע על ענף יותר קטן, יותר צעיר. זה בן 100. ככה זרקנו מספרים על כל דבר, והעלה בן כמה? אמרנו לו, בן שנה, שנתיים. הוא אומר, אבל אמרתם שהעץ הוא בן 4,000. כן, העץ בן 4,000, אבל העלה הוא בן שנתיים. ופרי שיגדל פה עכשיו הוא בן שנה, הוא בן כמה הוא? הפרי יהיה אורלה, כי הוא רק בן שנה? לא, הפרי אולי הוא בן שנה, אבל הוא שייך לעץ שהוא בן 4,000, אז הוא לא אורלה. ככה הוא שואל, ואנחנו משיבים ומדברים, ואחרי שככה הנושא היה ברור, הוא מסתכל עלינו ככה בחצי חיוך, ושאל אותי ואת אחי, בני כמה אתם? אנחנו ככה מסתכלים עליו באיזשהו תימהון, אתה אבא שלנו, אתה אמור לדעת, לא? אני בן 10, אחי בן 11. וככה אנחנו עונים לו, והוא מסתכל ומחייך, ושוב שואל, בני כמה אתם? ואבא לא שואל סתם שאלה פעמיים. אנחנו מסתכלים אחד על השני, אני ואחי, מסתכלים על אבא, מסתכלים על העץ, מנסים להבין מה הוא אומר לנו, וככה פתאום כמו ברק, נקלטת לנו התשובה, מה גם אנחנו בני 4,000, אנחנו בני 10, אבל שייכים והתובנה הזאת, שאתה חלק מעץ שהוא בן 4,000 שנה, חלק מאומה שהיא בת 4,000 שנה, היא פתאום, וואו, נתת לך כזה כוח, ותובנה, ודעו לכם, אני כבר למעלה מ-50 שנה חושב על הסיפור הזה, ומבין איזה עוצמה שאתה עץ אחד יחד עם אברהם, אתה יהיה עץ אחד יחד עם רבי שמעון בר יוחאי, עם רבי עקיבא, אתם כולכם אותו מרקם, אתה חלק מיציאת מצרים, אתה חלק מהשמחות של עם ישראל, וגם מהעצב שלו. לכן תשעה באב נוגע אליי, כי זה אותו עץ, אנחנו חלק מאותו עץ, שפעם נשרף ופעם פרח,
אבל תמיד הוא חי, ותמיד הוא יחיה, ותמיד הפירות שלו, כן, תמיד הפירות של העץ הזה יהיו כמו מה שנטעה שרה, מה שנטעה אברהם. אם נטעו זית, אז יצאו זיתים, אם נותנים תמר, אז יוצאים תמרים, יהיו יוצאים זורעים קוצים, יהיו צומחים קוצים, אבל הם נטעו, מה שהם נטעו זה מה שיצמח, ואנחנו מאוד חלק מאותו עץ. ממש הרגשתי שזה, לימים, שזה הציווי שאבא מלמד את בנו בליל הסדר, הוא מספר לו על יציאת מצרים כאילו זה הוא. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. בלי הסיפור על העץ הזה, קשה להבין מה זה כאילו הוא יצא ממצרים. אני לא יצאתי ממצרים, לא הייתי שם בכלל, אני לא בן 3,000 שנה. אבל כשאתה מבין, אתה מסתכל על העץ ואתה משקף לעצמך, וואו, אני לא כזה פירור מופרד, אני חלק מדבר כזה גדול. איזה כוח, איזה תקווה, איזה חיוך זה נותן. תחשבו על זה. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.